שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרה שכן קרוב. נמצאת איתי ת'נה ג'וואברה, אני אלחנן מילר. ת'נה, היום אנחנו נדבר על נושא האמונה. נושא מאוד קליל, שאין הרבה מה להגיד עליו. ממש. אז אצלנו אומרים, קוראים לאנשים לפעמים דתיים, מאמינים, שומרי מצוות, זה מושג שאני יחסית אוהב להשתמש בו. נכון. מה לדעתך יותר חשוב בעולם האמוני? מה שבלב או המעשים שאנחנו עושים כאנשים מאמינים? אני חושבת שפחות המעשים, יותר מה שבלב. כי מה שבלב זה יותר מלווה אותך כל הזמן. זה דברים שאתה לא עושה כדי שיראו, אלא אתה עושה אותם ממש, נגיד כל הקטע של הצום אצלנו. למה זה אחד המצוות המאוד חשובות בדת? כי אתה לא יכול לעשות את זה כדי שיראו אותך. אף אחד לא יודע אם אתה צם או לא צם. זה מה שנקרא אצלנו מצוות שבין אדם למקום, בין אדם לאל. לדעתי, מה שיש לך בלב זה הרבה יותר חשוב ממה שאתה מחצין. כי מה שאתה מחצין, אתה יכול, כאילו אנשים יכולים לשחק אותה, אבל כן. בפועל מה שיש בלב זה מה שיותר חשוב. גם אצלכם יש מילים שונות לתאר אנשים דתיים. יש מותדיין, שזה דתי, כן. יש מולתזם, נכון. מחויב. נכון. איך את אוהבת לתאר את עצמך? מואמין, מאמין, מואמינה? אני אוהבת להגיד שאני מותדיינה, שאני דתייה. יש גם את האנשים שהם רק מוסלמים, שהם בלי שום מחויבות, הם פשוט, יש להם את התואר הזה מלידה, שהם נולדו מוסלמים, והם לא דתיים, הם בעצם חילונים. אז התואר הסתמי זה מוסלם בעצם. כן, מוסלם זה מאוד מתאר כמה הקשר שלך לדת. מה שיותר מתאר זה פשוט איך אתה חי את החיים, או איך אתה מאמין בלב בעצם. בשתי הדתות שלנו יש היבט של עקידה, או אמונה, עיקרי אמונה, נכון. ויש את המצוות שאנחנו עושים בפרקטיקה כל יום, כן. שזה בעצם אורח חיים, איך נכון. אנחנו חיים בתור בני אדם. לפעמים אני תוהה האם אפשר להפריד בין שני הדברים האלה, כי יש הרבה אנשים שקשה להם עם כל מיני דברים שקשורים לאמונה גדולה, כן. לפסוקים, לאמונה שהאל נתן את התורה נגיד בהר סיני כמו שמתואר בתורה, כן. או אצלכם נגיד שג'יבריל התגלה למוחמד בצורה מסוימת, לנביא. כן. האם לדעתך, וזאת שאלה שהרבה יהודים מתחבטים בה, כן. אפשר להיות מולתזם או דתי כן. בלי להיות מואמין במובן הזה של להאמין בכל הסיפור שמסביב? ואתה רוצה לקיים אורח חיים מסוים, אז אתה דתי, אבל לא כל הסיפור מסביב הוא בהכרח מדבר אליך. מה את חושבת? באמת שאין לנו מקבילה לזה באסלאם. אני לא חושבת. אם אתה דתי, אז אתה כן מאמין בכל הסיפור. יכול להיות שיש לך כל מיני הסתייגויות פה ושם, אבל לא על עיקר הדברים. נגיד על זה שאתה, נגיד אם אתה לא מאמין שג'יבריל התגלה למוחמד וככה אנחנו קיבלנו את הקוראן, אז זה אחד הדברים המאוד קריטיים באסלאם. זה לא יכול להיות. את האמת שרוב האנשים שאני פוגשת בחברה שלנו הם יותר מסורתיים ופחות קשורים לדת. חלקם לא ייתן, נגיד, לבנות שלהם להיות בחוץ מעבר לשעה 7 או 8, ונגיד שצריך להתלבש באופן מסוים, אבל הם לא קשורים לדת. אז הם לא יגידו על עצמם שהם דתיים, הם יגידו שאנחנו תקלידיים, מסורתיים. מסורתיים. כן, אבל אצלנו בדת אין אפשרות לזה, לא אם זה מתקיים אצלכם, אצלנו לא. אצלנו יש אנשים אולי יותר דתיים, חרדים, שלוקחים את הכל כעסקת חבילה ומאמינים לכל מילה שכתובה. כן. אבל מי שנכנס לאוניברסיטה וחקר דברים, לפעמים יודע שיש פערים בין מה שהמדע או האקדמיה אומרת על ההיסטוריה שלנו, כן. לבין מה שהתורה או הספרים הקדושים בעצמם אומרים, וכל השינויים שחלים בזה. כן. אז זה יוצר משבר הרבה פעמים לאנשים דתיים. נכון. איך אתה מתמודד עם זה? אז זאת שאלה קשה. אני לפעמים מעדיף לא לחשוב על הדברים הגדולים האלה. אני מעדיף לא להתמקד במהות של האל, ובשאלה של הצדק האלוהי, ובשאלות הגדולות האלה, כי בדור שלנו, אני חושב, במיוחד במאה ה-20, עם כל המלחמות והאסונות שקרו גם לנו וגם למוסלמים, מאוד קשה לדבר על אל שהוא צודק, לפחות בדרך שבה אנחנו מבינים בפשטות מה זה טוב או מה זה צדק. זה הרבה יותר מורכב מזה. כן. אני הרבה יותר מתחבר למושג של שומר מצוות, כן. כי מבחינתי החיבור שלי ליהדות מתבטא בעיקר בפרקטיקה, ובמערכת חוקים הזאת שאני קורא ליהדות. כן. רציתי אבל לשאול אותך, אצלנו יש תופעה מאוד רחבה אצל הדתיים המודרניים, או הציונות הדתית לפעמים קוראים לזה, של דתל"שים, אנשים שעוזבים את הדת, דתיים לשעבר, אנשים שמורידים את הכיפה, זה הסמל. כן. כמעט אין משפחה שאין לה לפחות ילד אחד, לפעמים יותר, שלא עבר את השלב הזה בחיים. כן.
וזו תופעה שלא מדברים עליה המון אצלנו, קצת מתביישים בה, כן. אבל היא מאוד רחבה. נכון. יש משהו דומה אצלכם? אני חושבת שכן, אני חושבת שגם זה פחות נחקר אצלנו, אבל בתקופה האחרונה סיפרתי לך שיש לא מעט נשים שמורדות את הכיסוי ראש. יש את האנשים שפחות מתחברים לדת, אז אתה נגיד תלך בבאקה ותסתכל ותראה שאימא הולכת עם לבוש מוסלמי מאוד אדוק, נגיד סמלה, והבת שלה הולכת עם ג'ינס, חולצה קצרה ושיער פזור, אז אתה תבין נגיד שמשהו מהדת של האימא לא עבר לבת. איך את מסבירה את זה? זה הישראליזציה או שזה משבר אמונה? אני חושבת שהיה טרנד בשנות ה-80 לחזור לדת, וזה לא חזיק מאוד. אז נגיד, אם הייתה אותה אישה מבינה את הדת טוב, אז כאילו, משהו ממנה היה צריך לעבור. כנראה שהמחסום זה מחסום בהבנה, מחסום כאילו ביסודות של הדת, שלא נתפסו טוב. כששאלת אותי השאלה הראשונה בקשר למה שקשור ללב, אז נגיד כל הסולם הערכי אנחנו פעם דיברנו על זה, שאני חושבת שבכל העולם הוא לקוח מדתות שלנו, דתות של אסלאם, נצרות ויהדות, שנגיד כל העניין שנגיד אמינות, לא לרצוח, לא לעשות זנות, לא לקחת משהו שהוא לא שלך, לעשות את העבודה שלך כמו שצריך, כל הערכים האלו, ולזה אני מאוד מתחברת. אני חושבת שאנחנו לקחנו את זה מהדת, נגיד להיות טובים לאמא ואבא, או נגיד אני כועסת סתם, ככה לדוגמה על חמותי, אבל נגיד לבן זוג שלי, שלך אליה ותהיה טוב אליה, כי זאת אמא שלך. זה דברים שאתה לא תמצא בעולם שהוא פחות דתי. כאילו זה ערכים שאני חושבת שהם מאוד ייחודיים לדתות, שזה דבר מאוד טוב בדת, בוא נגיד. כן. אני חושב אבל שיש לנו בעיה של דוגמה אישית. כן. הרבה פעמים בדת. נכון. לילדים ולצעירים במיוחד חסר נכון. מודלים לחיקוי. נכון. ולכן אני חושב שהרבה פעמים התופעה של עזיבת הדת נובעת מתפיסה של צביעות נכון. בדור של המבוגרים. נכון. אנשים לא מדברים על הקשיים שיש להם בדת, גם על הקשיים באמונה. נכון. וזה יוצר רתיעה והתרחקות נפשית, אני חושב, אצל הצעירים. נכון. מה שאנחנו מנסים לעשות כאן בפרויקט הזה, זה לדבר גם על הדברים המאוד אישיים וחווייתיים בדת שלנו, ולנסות לקרב במיוחד אנשים צעירים לדת. נכון. אני חושבת שיש בעיה בקהילה הדתית שהם לא יודעים לשמוע ביקורת. שכל מה שהוא ביקורת, נגיד, יש פסוק בקוראן שלא נוח לי איתו. עכשיו, מפה שלא נוח לי איתו עד לצאת מהאסלאם, המרחק מאוד עצום. אבל בקהילות דתיות מאוד קשה להם לשמוע את זה. אז למה קשה לכם? פשוט קשה לי עם הפסוק הזה. אז בואו נשב ביחד ונבדוק אם הפרשנות שלו באמת נכונה. כי אני תמיד טוענת שיש הרבה השתלטות גברית על הדת. וכל מה שהוא קשור לנשים מאוד שמו עליו דגש. נגיד כל התופעה הזאת של ירושה. שנשים, כתוב בקוראן, כתוב טקסט מאוד ברור שזה כאילו, לא מתווכחים עליו שניים. כתוב שאישה יורשת חצי מה שיורש גבר. כתוב שהיא יורשת. עכשיו, בחברה הערבית מוסלמית פה בפלסטין ועוד חברות אחרות מוסלמיות, הנשים לא יורשות. כאילו זה נהיה אקט מבייש לבקש את הזכות שלך מההורים. ואז את תתביישי ואת תתני את זה לאחים. עכשיו, אנשי דת לא ידברו על זה, כי זה לא נוגע אליהם. או נגיד כל הרציחות האלה, איך אומרים? רצח על כבוד המשפחה, רצח שדה, כאילו, משפט שדה, החלטנו. זה לא משהו דתי. כאילו, כדי לעשות את זה באסלאם, זה צריך להיות קודם כל מקום שבו האסלאם הוא שולט, ויש את החוקים של המדינה האסלאמית. כדי שמי שיוציאו אותה להורג, צריכה ש4 אנשים ראו את האקט בעיניים שלהם, וזה 4 אנשים שאף פעם לא שיקרו. שזה כמעט בלתי אפשרי. שזה, קוראים לזה שהוד עודול, שזה נגיד, איך אומרים? עדי ראייה. עדי ראייה שהם אף פעם לא שיקרו. וזה לא קרה בשום מקרה מכל המקרים עכשיו, אנשים לא יעמדו על המנבר, על הבמה הזאת של המסגד, ויגידו שזה לא נכון, שזה לא צריך לקרות. אבל למה? תגידו את זה. אתה מבין איך ההשתלטות הגברית על הדת? הם היו יותר נשים שם, אבל זה אשמתנו. שאנחנו לא נכנסנו לשם, אם היו יותר נשים שם, אז היינו יותר מחדשות, יותר נתנת לנשים מקום, ויותר מחדשות במקום הזה שנהיה ממש של פעם. אני חושב שגם הנושא הפמיניסטי, מה שנקרא אצלנו ביהדות, הוא אחד הנושאים הכי משבריים, הכי יוצרים קונפליקטים. דיברתי איתך קודם על זה שבבתי כנסת, בערב שבת, ובשבת רואים הרבה פחות נשים מגברים. זה אומר שהן לא מוצאות את המקום שלהם שם. ולפעמים עוזבות בשקט את הדת בלי שאף אחד באמת שם לב מה הן חושבות ומה עוברות עליהן. יש עוד הרבה מה להגיד על הנושא הזה, אבל נצטרך לעצור כאן. תודה רבה שצפיתם בנו, ולהתראות בפרק הבא של שכן קרוב.